גל אייזנקוט בן ה-25 שירת כחובש ולוחם חיר בחטיבת המילואים 551. כוח הדוד שלו זיהה ליד ג'באליה פיר מנהרה פתוח, וכשהתקרבו אליו הראה פיצוץ עז של מטען. גל פונה לבית החולים, אבל שם נקבע מותו. אביו, חבר קבינט המלחמה, גדי אייזנקוט, קיבל את הבשורה הקשה בעת שהיה בחפ"ק שניהל את אחד הקרבות ברצועה. הוא קיבל הודעה מרמת האוגדה ונסע לביתו. אני השתדלתי להשאיר את המשפחה שלי מחוץ לעשייה הצבאית שלי. עשיתי בשנים הראשונות שלי, כשהייתי מגיע הביתה, לקחת את הנשק, לשים בתיק, כשהילדים שלי לא יראו את הרובה. שיהיו להם חיים נורמליים. המערכת הפוליטית כולה ניסתה הערב לנחם. ראש הממשלה כתב, לחנה וגדי אייזנקוט, אנחנו בוכים איתכם. ממשלת ישראל ואזרחי ישראל אבלים יחד איתכם. גיבורינו לא נפלו לשווא, נמשיך להילחם עד לניצחון. הנשיא הרצוג הוסיף, גדי סיפר לי לא אחת על גל שהיה תבנית נוף משפחתו. כל חייו מקדיש גדי לביטחון ישראל, לצהל ולמדינה, והיום הוא, משפחתו, משלמים מחיר כבד מנסור. עמיתו הוותיק של אייזנקוט, השר בני גנץ, כתב, גדי, אחי לנשק, שותפי, חבר, הלב מרוסק, האומץ שלכם, אהבת המולדת, המדינה והמשפחה, כולם היו תבועים בגל. אנחנו נמשיך ונשלים את המשימה שגל יצא אליה. ברצועת עזה, המורכבות של המציאות הזו שאתה נלחם מול ארגון קטן בתוך סביבה אזרחית, צפופה מאוד, מה אפשר להשיג, מה אי אפשר להשיג, מה המחירים, מה התועלות. אבל אין ויכוח שהתפקיד שלנו כצבא הוא לבצע משימות ולעשות כל מאמץ להחזיר את החיילים הביתה בשלום. הלווייתו של גל אייזנקוט תארך מחר ב-11 בבית העלמין הצבאי בהרצליה. יהי זכרו ברוך.